חברים יקרים, שבת שלום, אני נמצא כאן עם מיש יקר, רפי שיו, האחראי על כל בתי הספר באזור צפון תל אביב, איש בכיר בעיריית תל אביב. מסר קצר וחשוב גם לקראת פתיחת שנת הלימודים בשבוע הבא עלינו לטובה. פרשת השבוע, פרשת ראה, אומרת כי מנסה השם אלוקיכם אתכם. הקדוש ברוך הוא לפעמים שולח ניסיונות לבן אדם, אבל הניסיון לא נועד חס וחלילה בכדי שאדם ייפול, כדי שאדם עימד, אלא הניסיון נועד כדי שאדם יתגבר ויגיע למקום יותר גבוה. ניסיון זה מלשון נס והרמה, כמו שאומר הפסוק, ערים ניסי. ניסיון זה סולם להגיע למקום יותר גבוה בשעה שאדם עומד בניסיון. הניסיון הוא אתגר, הוא לא קושי, אלא הוא אתגר להגיע למקום גבוה יותר. יש סיפור שמבטא, זה סיפור יפה מאוד. היה אדם פעם שהגיע אל הצדיק ואמר לצדיק שהוא כל הזמן מתפרץ והוא כל הזמן כועס ועצבני וממש קשה לו, הוא מבקש פתרון מהצדיק. הצדיק אומר לאותו אדם שגם היה עשיר גדול ותמיד כיבדו אותו, זה שום דבר. אז הוא מאוד התפלא, מה זה שום דבר? זה בעיה שמציקה לו, מאוד מטרידה אותו. אז הוא יצא מהצדיק, הוא לא כל כך ידע מה הוא עושה עם זה, אבל זה מה שהוא אמר לו. הצדיק קרא לגבאי שלו ואומר לגבאי, בשבת הקרובה אתה לא מכבד את העשיר הזה בעלייה הכי חשובה, כמו כל שבת שהוא עולה וכל הקהל מסתכל ושומע כמה הוא תורם, כמה הוא נותן. אתה נותן לו מה שנותנים לילדים הקטנים, לעשות את גלילת התורה בסוף, לשים את האבנט, את המעיל, את הכתר, מה שאפילו ילד יכול לעשות. טוב, הגבאי יצא מהחדר, הוא מאוד התפלא, בן אדם העשיר הזה, אם זה מה שיקרה, הוא יצעק בבית הכנסת, הוא יקלל, הוא יתפרץ, יהיה בלגן, מאומה. אז הוא ניגע את אותו אדם, אומר, תשמע, בשבת הקרובה הצדיק אמר לתת לך גלילת התורה, אני אומר לך את זה מראש. טוב, אותו איש שמע את זה, הוא מאוד הזדעזע, אבל כשהגיע שבת והזמין אותו לגלילת התורה, הוא לא התעצבן והוא לא כעס, הוא לא קילל. הוא עשה את זה ככה בענווה ובצניעות, רק חייך. קרא לו הצדיק, אמר לו, תגיד לי, ראיתי שלא כעסת, לא התעצבנת, לא נתנו לך את העלייה המכובדת, מה קרה? הוא אומר, ידעתי את זה מראש, זה משחק, זה תרגיל שהרב עושה לי. אמר לו הצדיק, אז מה אכפת לך שכל פעם שיש לך קושי, תדע שזה תרגיל שבורא עולם עושה לך כדי לא לכעוס ולא להתעצבן, אלא להתגבר ולהצליח. זה מביא אותנו גם, אנחנו בשבת הזאת, אחרי השבת אנחנו, כל התלמידים חוזרים לבתי הספר, יש מבחנים, אז זה התרגיל שלכם. בסופו של דבר שתדעו שאין קושי, הכל זה תרגיל ואתם תדעו לעבור אותו. שיהיה שבת שלום. שבת שלום, בהצלחה לכל התלמידים, שכל החיילים יחזרו בריאים ושלמים, החטופים שיחזרו בריאים, ושיהיה לנו שבת מברכים חודש אלול, שבת שלום וחודש טוב.